הסגרתו של מנהיג המחתרת הכורדית בטורקיה, עבדאללה אוצ'לן, לידי הטורקים, עוררה גל של מעשי מחאה אלימים ברחבי אירופה. המפגינים תובעים שמנהיגם לא יעונה ולא יוצא להורג, ועל כך אנחנו רוצים לדבר עם מוטי זקן, יועץ ראש הממשלה לענייני ערבים, המכין עכשיו עבודת דוקטורט על הכורדים. בוקר טוב. בוקר. לפני שנדבר על הכורדים ועל אוצ'לן, בואו נסגור עניין אחר שמטריד. היו שמועות שהוחשו אמנם על שישראל מעורבת גם בפרשה הזאת, גם הפעם. טוב, אני חושב ששמועות על מעורבותה של ישראל בעניינים כגון אלה זה דבר שלחם חוקנו, הייתי אומר. זה לא קשור אם זה כורדים או לא כורדים. על כל פנים הייתה חשה מוחלטת. אני כמי שמכיר גם את הנושא הכורדי וגם את הנושא הישראלי, אני אומר שאני מאמין, אני משוכנע, אני בטוח שאין לישראל שום מעורבות אופרטיבית בעניין כגון זה. יש לישראל יחסים עם טורקיה, אבל טורקיה יש לה יחסים עם כמעט כל מדינות העולם, ויש לה יחסים הרבה יותר טובים מאשר עם ישראל, עם ברית נאטו, מדינות ברית נאטו שטורקיה חברה בהן בברית, ועם ארצות הברית, גרמניה וכן הלאה. כלומר, להאשים את ישראל זה דבר שלא מקובל ולא הגיוני. כן, רק הייתה בעיה משרד ראש הממשלה, שכשפנו בהתחלה את כל השמועות הללו, הייתה תשובה של אנחנו לא מדברים על ענייני ביטחון, משהו מאוד כזה לא מאשרים ולא מכחישים, וזה לא הועיל לענייננו. Yeah, אני דיברתי אתמול עם אביב בושינסקי, והוא הסביר לי שמדובר בעניין של מדיניות. את הנושא הזה, בנושא במדיניות ביטחון, באמת לא מתעסקים. אבל כשראו שמצביעים ממש באצבע מפורשת על ישראל, אז ראש הממשלה נתן הבהרה חד משמעית. אני באמת חושב, כמי שמכיר את שני הצדדים, שאין לישראל שום צד אופרטיבי בלחידתו של עבדאללה אוצ'לן. עכשיו בואו נעבור לדבר על הכורדים. הכורדים פזורים בחצי הסהר, פחות או יותר, מטורקיה ועד איראן ועיראק. בכל אזור הם יושבים בקבוצות מיעוט בסופו של דבר. ואוצ'לן הוא מנהיג המחתרת הכורדית בטורקיה, בטורקיה עצמה. מה הם רוצים להשיג בעצם הכורדים מטורקיה? מדוע יש שם מאבק כזה? ובכן, הכורדים פזורים לא רק בארבע מדינות אותן, עליהן התכוונת, טורקיה, איראן, עיראק, סוריה וגם ברית המועצות לשעבר, כפי שאת רואה, הם פזורים בעצם בכל אירופה, בארצות הברית. הפזורה, זה הגולה שלהם. הפזורה, יש פזורה שאני מעריך אותה כמיליון כורדים באירופה, בכל בירות אירופה, במזרח אירופה, בארצות הברית, בקנדה, באוסטרליה, בניו זילנד, איפה לא. פשוט המצב הביטחוני, הצבאי, הכלכלי הקשה, גרם לתזוזה של אוכלוסייה מטורקיה למדינות אירופה, שם הם הצליחו להשתלב בחברה, וכמובן לפתח פעילות, מחאה סביב כל מיני. מה הם רוצים מהטורקים? ובכן, מה שהPKK בעצם רוצה, זו מעין, הPKK זה ארגון שיסודו בארגון סטודנטים, ומה שהוא רוצה זה בעצם מעין אוטונומיה עצמאית, סוציאלית, חילונית של כורדיסטן בתוך טורקיה, בעצם בחבל, לא רק בחבל הדרום-מזרחי של טורקיה שהוא חבל כורדי, אלא גם בכל המדינות שמוגדרות ככורדיסטן, כורדיסטן זה איפה שהכורדים גרים, כלומר גם בעיראק, גם באיראן וכך הלאה. אז מין כורדיסטן גדולה כזו הם רוצים? זו אחת השאיפות האידיאליות שלהם, כאשר מפעם לפעם, תוך כדי מסע ומתן, עם לא היה מסע ומתן, תוך כדי חילופי הצהרות, הם היו מוכנים להסתפק בפדרציה, היו מוכנים להסתפק באוטונומיה תרבותית וכך הלאה. והמאבק הוא כאמור מאבק קשה מ-1984, יש בעצם מאבק דמים שגבה את חייהם של עשרות אלפי אנשים. אבל לאוצ'לן זה יש איזשהו קסם, הוא מהלך קסם על האנשים, במה מתגלית מנהיגותו? אנחנו צריכים לזכור שמאז 1975, מאז רדתו מן הבימה של מולה מוסטפא ברזני, הגיבור הכורדי שהקסים את לבבותיהם של הכורדים בכל העולם. גם את לבבותינו פה ושם. בכל העולם, נכון. לנו היו קשרים מצוינים עם מולה מוסטפא ברזני. בעצם הסתיים העניין הזה, ואין מנהיגים כורדים קריזמטיים שמקסימים את לבבותיהם של הכורדים. ועבדאללה אוצ'לן צמח בתוך החברה הכורדית כאשר המסירות שלו לעניין הכורדי, וזה אי אפשר להטיל ספק.
יש גם לציין שהוא באמת מאוד קריזמטי, מאוד פופולרי, ויש גם דבר מעניין, שמעין פולחן מנהיגות סביבו. ראינו שאנשים נשרפו למענו, הציעו עצמם באש. עד כמה זה ישפיע אגב, ההפגנות האלה ברחבי העולם, על טורקיה, על דעת העולם, בשביל, אנחנו רואים כרגע את ההפגנות המאוד סוערות שהיו אמש. כן. עד כמה הלחץ הזה ישפיע? על שחרורו, על טורקיה? אני חושב שהלחידה שלו תיתן תנחית מכה לא קלה על הקורדים, אבל זו לא תהיה מכה ניצחת. קשה יהיה להכניע עם מעל 20 מיליון איש שמאוד דבק בתרבות ובמסורת שלו ומעוניין באמת להשיג איזשהו הישג. לא יהיה קל להכניע אותם. אני חושב שהעניין ישפיע על טורקיה, ההפגנות והמסע ומתן הדיפלומטי בכל המדינות, מפני שטורקיה סך הכל צריכה קשרים כלכליים ורקורד טוב כמדינה שמגינה על זכויות האדם וכו', ולכן זה חשוב לה. בוא תזכן. אגב, על פי שמך אתה גם מוטל על מוצאים? אתה קשור בעדה הזו? רואים שאתה ירושלמי. תודה רבה לך. תודה לכם. בוקר טוב. ועכשיו נדבר על מה שקורה בעדה החרדית. כמובן, תקראו את מה שקורה.